אוקיי חברים, היום אנחנו על כלי נוסף, יום שני של התערוכה. פעם אנחנו עם חברת קרנקי שמייצרים אותה באיטליה ובוונציה. בואו נעלה ונראה את הכלי. קונטרול פאנל ששולט על הסווימינג פלטפורם ועל הגנגווי. סאנבד, כיאה לכלים מסוג זה. אזור ישיבה נחמד פה בחוץ, פינה נחמדה, מי שמתעסק עם קרנקי בארץ זה מיכה דרורי. אם יש פה כאלה שצופים בסרטון למען התעניינות לקנייה או משהו כזה. אוקיי, ניכנס פנימה. כבר רואים פינת ישיבה נחמדה. מכונת קרח עושה פה רעש. יש פה איזה פינה, בר. נחמד מאוד. סוג של מטבח. קצת מפתיע. המיקום. נזכיר קצת קטמרן. עוד פינת ישיבה ליד ההלם סטיישן, ליד הקונסולת היגוי. וקצת ישן, כל הסיגנל הזה של הכפתורים, היום כבר הכל דיגיטלי, יותר אלקטרוני. יש פה, בוא נראה, יש פה שטח מעניין. כן. איזשהו שטח מעניין, לא יודע אם הוא מנוצל. פה הלוח בקרה ונמשיך לרדת. בוא נראה מה יש פה. את האחסון קצת מוזר, כל מה שקשור למרחב בכלי שיט הזה, אבל לא נורא, כולנו קטנונים חס וחלילה. הרבה מקומות אחסון. אופי. בוא נלך לכיוון החרטום, נעבור קבינה קבינה, חדר חדר. איך שנכנסים לקבינה הזאת, צד ימין, שירותים, מקלחת, הגודל סביר לחלוטין. אהבתי, יש פה אפילו אופציה לשבת. קיור בגודל טוב, כן, יש פה בהחלט מספיק מקום. וזו הקבינה עצמה, מיטה נחמדה, גודל סביר, אוקיי. סליחה, נצא החוצה, נפנה ימינה ונגלה. וואה, אני אפילו לא יכול להיכנס ולצלם בנוחות, אבל בסדר, סך הכל מיטה, קבינה, שירותים, מקלחת. לא יודע אם אני מתחבר לעיצוב של כלי השיט מבפנים. אוקיי, אז נכנסנו לקבינה נוספת. אוקיי, ארון, כספת, שירותים, מקלחת, בגודל סביר לחלוטין. מאוד. אוקיי, זו קבינה כבר גדולה, בגודל נורמלי. עיצוב מאוד יפה לטעמי. אוקיי. בואו נראה את החרטום, נצא החוצה. אני אוהב את הצבעים של קרנקי, תמיד מעניין. אוקיי,
נחמד מאוד. סביר לחלוטין בגודל. נוח, מערכת מוזיקה של פיוז'ן. מעולה. אורגן של אולטרה נראה. לא שזה משנה יותר מדי. מה שאני אוהב בקרנקי, תמיד תמיד תמיד, מקום לשים את הפנדרים, מאוד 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 נחמד. זה לכאורה פרט שולי, אבל זה מאוד נוח. אפשר לראות בקרנקי השכנה את הגגון הזה לאותה פינה, אותו סגנון. פה זה סגור, שם זה פתוח. וזהו, כלי קטן ונחמד. נמשיך הלאה.